היי, כל הבנות של המועדון. זו פעם שלישית שאני מנסה לצלם את הסרטון הזה, אני מקווה שעכשיו זה יצליח. אני פה בכפר סבא, בבית של משפחה, כבר שבוע וחצי. ממש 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 מתגעגעת למועדון, ואני מקווה שנחזור בקרוב, ושניפגש, ושכולם בריאות ומרגישות טוב, וזה מצב משוגע לחלוטין. זהו, בוא נעשה קצת משהו שמשמח אותנו. אתם צריכות רק כיסא, הכי פשוט. תביאו נכדים, ילדים, מי שרוצה להצטרף, הכי פשוט בעולם. זהו, בוא נעשה קצת ספורט. מקווה שתראו אותי פה, סידרתי איזה תאורה, אבל זה קצת מורכב, אז... יאללה, אני אעמוד פה שתראו, בוא נתחיל בהליכה. ספורט תמיד עושה טוב על הלב. קדימה. סיבובים גדולים. צד שני. יופי, צעד סגור. נסחור את שתראו. קדימה, תקראו לנכדים, לא להתעצל. אגרוף הצידה. להעיף את כל הצרות. את כל הימים הנוראים האלה. ולמעלה. יופי, שתי ידיים קדימה. יופי, להרים את הברך. יופי, ידיים, קדימה, אחורה. קדימה, אחורה, אני אלך על הצד שתראו. יופי, רגל הצידה. כפוף את העקב אחורה לישבן, אני אראה מהצד. בסדר? חמם את הרגליים. יד מעל הראש, למתוח. הליכה לאט, להרים את הרגל. בוא נסתובב, הצידה, ימין או שמאל על הגב. לאט לאט.
עוד שניים. יופי. עכשיו אני עושה הליכה עם הכפות רגליים הצידה, אצבעות לצדדים. לדעת שאתם לא רואות את הכפות רגליים, אני אגיד, אצבעות הצידה, עקבים קרובים אחד לשני. יופי, בעיטה קטנה קדימה. יופי, לקחות את שתי הידיים, מרימות אותם למעלה ולמטה לפני הגוף. עכשיו ההורדה למטה היא מאחורי הגב, להפגיש את הידיים, להרים. אני אסתובב שתראו, להפגיש, להרים מאחורי הגב. בואו נעשה עוד 4, 1, 2, 3, 4, יופי, לשחרר את הידיים. מרימים את הכף רגל פנימה, את הברך חוצה. בואו ננסה עם היד הנגדית, כמו שאנחנו עושות בשיעור לפעמים. לשפר את הקואורדינציה, לא לוותר. ארבע, 3, 2, אחרון, יופי. מצוין, תמצאו לכם כיסא. הנה הכיסא שלי. פה רואים? קצת אחורה. יופי. רגל הצידה על הרצפה, לגעת ברצפה, לחזור. קצת אחורה. זהו. אותה יד ואותה רגל. יופי, ליישר את הרגל באוויר. ליישר. בואו נעשה עוד 4, זה הראשון. 2, 3, 4. על קצות האצבעות מהר מהר מהר. עד 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יופי. הולכים קדימה, מיישרים את הידיים, חוזרים. רגליים טוב על הרצפה, כל כף הרגל. עכשיו אנחנו מתכופפות כלפי מטה. אני אראה את זה מהצד. למטה. למטה. תרגיל הרגליים, ולגב.
תגידו לילדים לשים משהו ליד הרגליים, להרים אותו, להוריד אותו, להתרומם. עוד פעם, להרים אותו, להוריד אותו, להתרומם. ונעשה עוד 2. יופי, מחיאות כף, מתחת לרגל. בוא נמחא לעצמנו כפיים, שאנחנו עושים ספורט, למרות המצב המשוגע הזה. קדימה, אני לא שומעת את מחיאות כפיים שלכם. ארבע אחרונים, זה 1, זה 2, 3, 4. יופי. מיישרים כלפי מעלה. אני מסתובבת שתראו. למעלה. אפשר גם ליישר קצת יותר קדימה, אם זה יותר נוח. אפשר 1 למעלה, 1 קדימה. להוריד. עכשיו אנחנו נעשות החלפה. החלפה פתיחה גדולה. תגידו לנכדים, תחבקו את עצמכם. עוד 2. להוריד למטה. עכשיו אנחנו עושות הליכה, מניחות את האצבעות של הכף רגל על הרצפה ואת העקבים באוויר. הליכה כזאת על קצות האצבעות. עם העקב באוויר. דורכים רק עם הקצה של האצבע. אם אתם עם כפכפים או משהו, אז תורידו. עכשיו אנחנו עושות את ההליכה על העקב, מרימות את האצבעות של הרגליים ודורכות רק עם הקצה של העקב. יופי, הליכה עם כל כף הרגל לשחרור. מעולה. מסובבים. מגלגלות את החבל הגדול. בקצה הוא יש קופסה. מה יש בקופסה שלכם? מה יש? בריאות, עוגת שוקולד, מוזיקה שאתם אוהבות. מה יש בקופסה? גלגלו עד הסוף ותגלו. צד שני. בואו נשחרר, בואו נעשה סיבוב גדול בכל יד לאחור. עוד 2. יופי. ידיים קדימה, קצת אחורה עם הגב. יופי, מה עם החבל? מי יודעת לקפוץ על חבל?
לשים חבל ככה, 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 ככה. מעולם לא ידעתי את זה, מעולם. שתי רגליים ביחד באוויר ולהוריד. יופי, הליכה רגילה. עכשיו, אני מתקרבת אליכם. אני רוצה שכל פעם תרימו את הידיים באוויר, תיקחו הרבה אוויר, ותחשבו מחשבה טובה. איזה כיף שהמשפחה שלי איתי פה, איזה כיף שאני אוכל לשמור על עצמי, שאני בריאה, מה שאתם רוצות. ולהוציא אוויר, לשחרר את כל המחשבות השליליות. עוד פעם, מחשבה טובה, לקחת אוויר, לזרוק את כל המחשבות השליליות. פעם אחרונה, לקחת אוויר. להוציא. וניקח את הראש הצידה בצורה כזאת. צד שני. ליישר. ליישר את הגב. כשכופפים אותו לאחור למשענת, ליישר את הידיים. להוריד את הידיים, ליישר את הגב. לכפוף לאחור, לנוח רגע. עוד פעם, ליישר את הגב. להתכופף, לנוח. ליישר את הגב. בננות, אני לא יודעת איפה אתן נמצאות, כל מקום יש פה רמת סיכון אחרת. אני בכפר סבא, טפו טפו, המקום פה יחסית שקט. זה קשה, זה לא פשוט, אנחנו שתי משפחות פה באותו בית, אבל ברוך השם, כולם פה, כולם בריאים, ספורט אפשר לעשות בכל מקום, גם בממד. זה עושה טוב על הלב, זה מפחיד לכולם, גם לי. אני לא יודעת מתי ניפגש, אבל ניפגש. אמן ואמן. אני אשתדל לעשות עוד סרטונים, זה טיפה מורכב, יש פה הרבה ילדים, הרבה בני דודים בבית. עכשיו יש לי קצת שקט, אז תכננתי את זה הרבה זמן, זה קרה רק עכשיו. תעשו ספורט, תפתחו לה, אם אתם עם המשפחה, תפתחו לנכדים יוטיוב, יש שם מיליוני סרטונים. אתם רוצות ההנחיה שלי, אני אמליץ לכם על כמה דברים. זהו. מתה עליכם הכי בעולם, נקווה שניפגש בקרוב. ביי, אהובות.